מצוות עשה מדאורייתא של קריאת פרשת זכור. זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך, בצאתך ממצרים, אשר קרחה בדרך ויזנב בך כל הנחשלים אחריך, ואתה עייף ויגע ולא ירא אלוהים. והיה, בהניח אדוני אלוהיך לך מכל אויביך מסביב, בארץ, אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה רשתה, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים לא תשכח. עמלק. חיוב למחות אותם מן העולם. זכר עמלק, אומר רש"י, שם חז"ל, איש, אישה, עולל, יונק, חמר, גמל, שור, לא משנה, לא משאירים שום דבר שיזכירו עליו זכר, זה משל עמלק. כלום, הכל נמחק. מה קרה? מה קרה? על מה יצא הקצב? בסדר, עמלק, עוד עם. נלחם איתנו, מה קרה? חסרים עמים שנלחמים עם ישראל? מה קרה עם עמלק הזה? אותו עמלק, רבותיי, לא סתם בא להילחם, לא היה לו שום דבר איתנו. כל מטרתו הייתה להילחם בשמו של מי שאמר והיה עולם. שאנשים לא יכירו את הקדוש ברוך הוא, שלא יפחדו ממנו, שלא יתייחסו בכלל למציאות השם. קרחה בדרך. לשון קרי, טומאה, לשון מקרה. הוא רוצה להכניס בלב האדם את המציאות של עולם מקרי. חס ושלום אין דין ואין דיין. איש הישר בעיניו יעשה, תעשה מה בא לך, עזוב אותך. הכל מקרי, טבע, וכן על זה הדרך. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהדבר הזה, זו המציאות הכי נוראה שיכולה להיות עלי אדמות. אין יותר מטורף מלהגיד עולם מקרי, ולהסיר עיני ההשגחה מן העולם, שבזה למעשה, הסרת מהעולם הזה כל אחריות. אפשר לעשות מה אתה רוצה, אפשר להזיק, אפשר להציק, אפשר לפגוע, אפשר לגנוב, אפשר לגזול. איך אומרים החבר'ה ברחוב? מותר לגנוב, אסור להיתפס. זה המילים. תפסת, אכלת אותה, לא נתפסת, הרווחת. תגנוב. תהיה רע, תהיה אכזר, תהיה מושחת, תעשה מה שאתה רוצה. רק אל תיתפס. תשתדל להיות חכם, לדעת איך עושים את המלאכה טוב, ואל תיתפס. רבותיי, מציאות של עולם כזו, זה מציאות של אינדרלמוסיה. ואנחנו יכולים לראות את זה היום על כל צעד ושעל מהעולם שלנו, שישנם אנשים המנסים להפוך את העולם הזה למקרי, ותראו, זה פלא פלאות, בדיוק אותם אנשים הופכים את העולם למקרי, הם האנשים שהם יכולים לרחם על בעלי חיים, העמותה למען הדיוק הבוכה, למען העכבר הנודד, העמותה למען מי שאתה רוצה, אבל הם יכולים להיות אכזרים לבני אדם ברמות שלא נתפסות בכלל. הם יכולים לרסק את האח שלהם, את העם שלהם, ולייקר ולנסה את כל המנוכר מהעם שלהם. זה פשוט מטורף. מי שעומד מהצד, אני חושב שזה אחד הקללות שכתובות שם, אני חושב שזה מתקיים בנו בר מינן. והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה. ממש להיות משוגע היום. לראות מה שנעשה עם הבגץ הזה, העמלק הגדול הזה, שהוא בריש גלי אומר שאין אלוהים, הם לא מאמינים בשום דבר. בדרך כלל זה כל אלה שבאמת חרטו על דגלם שאין אלוקים. תראו אותם, הם יכולים, כמו שאמרתי, לחוס על עכברים, לחוס על כל מיני, על מה לא. אבל לחוס על חיי אדם, איפה הם ואיפה זה. כשזה מדובר בחיים של שונאים שלנו, הם מאוד חסים על חיי אדם. כשזה מדובר בחיינו אנו, חיים שלך לא שווים אפילו כקליפת השום. אתה לא יכול להאמין למה שאתה שומע באוזניים. מי שזוכר בזמנו, אני אמרתי, שאותה חנין זועבי, זועבלה, הזבלה הזאת,
שהיא הייתה בכל העניין הזה של כל הדיבורים, ופה ובספינה, את המרמרה, שמרמרמר לה את החיים בעזרת השם. אז שהיא הייתה שמה, אז אמרו, בגץ יפסול אותה, לא יפסול אותה. אני אמרתי בשיעור, אני אומר לכם מראש מה יהיה, בגץ לא יפסול אותה. בגץ לא יפסול לעולם ערבים. וכך היה, לא טעיתי, ואני מצטער שלא טעיתי. כל דבר שקשור לערבי יהודי, בבגץ, תמיד הערבי גובר. הגר אשר מתחתיך עולה מעלה מעלה, ואתה יורד מטה מטה. אני לא מצליח להבין, זה המדינה שלי, ואלה שבמדינה שלי הולכים נגדי. לזה קוראים עמלק. לזה קוראים ברכה בדרך, הכל מקרה. רשימה, רבותיי, אתמול ביום נורא והיום שנהרגו יהודים, נהרג אבא ל-12 ילדים, בפיגוע רצחני, מדינת ישראל משלמת כסף מהמיסים שלנו למחבלים, אף אחד מהם, מחברי הכנסת הערבים, מסרב, כולם מסרבים לגנות את הפיגוע, מסרבים לגנות את הפיגוע, מסרבים, כן, ורוצים, מגישים עתירה לבג"ץ לפסול אותם מהרשימות לבחירות, אז הם אמרו, מה פתאום, הם בסדר גמור. אבל מיכאל בן ארי, שיש לו איזה התבטאויות נגד הערבים, אותו פסלו. אני באמת לפעמים שואל את עצמי, באיזה מדינה אני חי? אני לא יודע, אולי זה אוגנדה פה, אולי ה-GPS שלנו התבלבל, חבר'ה, לא נראה לי שאנחנו נמצאים במדינה שלנו. ואחרי זאת עושים לך יום העצמאות, יש לנו עצמאות. תגיד, על מי אתם מסתלבטים? איזה עצמאות? אנשים מפחדים לירות במחבלים, כי הם פוחדים שאחריתם תהיה מרה כמו אלאור עזריה. יש רובים, ואין מה לעשות איתם. מי שמשתמש ברובים זה הסונים שלנו, משתמשים בזה ביד רמה, ולהם לא עושים כלום. אם אתה תשתמש, אותך נכנס לכלא, ופשוט זה הזוי. מה שאני רוצה לומר זה, אחים יקרים, שהיום מול העיניים שלנו רואים בוודאות, מי שלא רואה הוא עיוור, רואים בוודאות מה זה שעולם מתנהל ללא אלוקות. אנשים שלא מסמים את הקדוש ברוך הוא בראש מעייניהם, תראה לאן העולם מוביל. רבותיי, זה מוביל לחורבן שאין דוגמתו. חורבן שאין דוגמתו. והיית משוגע ממראה עיניך שתראה, אתה לא מאמין, אתה שומע ואתה משפשף את האוזנה, אתה אומר, רגע, זה לא יכול להיות. לא יכול להיות. לא יכול להיות. יכול להיות ועוד איך. לפני שבועיים, שבוע, שמעתי שהיו איזה חיילים בגדוד נצח יהודה, גדוד חרדי, שדפקו מכות למחבלים, מכות למחבלים שהרגו את החברים שלהם. הם ראו איך הם הורגים את החברים שלהם. הם הולכים למשפט קשה מאוד. איך הרעזתם להרביץ למחבלים? אני רואה את החבר שלי מתבוסס בדמו בגלל מרצח, ואני יכול לעמוד מנגד, ואני... לא נתפס. לא נתפס. מה שאני אומר זה, פשוט. רבותיי, אמר נבל בליבו, אין אלוהים. מי שאומר אין אלוהים זה נבלות. זה אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, איך שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה וכמה שאתה רוצה, ואין מי אומר לך מה תעשה ומה תפעל. אתה תחליט מה זה דמוקרטיה, אתה תחליט מה מותר ומה אסור, אתה מחליט דברים הזויים, דברים שמנוגדים להיגיון, והכל מתקבל, הכל בסדר. ומסבירים לך את זה בהיגיון כאילו. אתה עומד ושואל, ריבון העולמים, עד לך. כל המתרחם על האכזרים, סופו להתאכזר על הרחמנים, ואתה רואה את זה בעליל ביום יום. עמלק לא היה לו שום סיבה להתעסק איתנו. רבותיי, לבג"ץ אין שום סיבה להתעסק עם החרדים. לכל השמאלנים אין סיבה להתעסק איתנו. מה לנו ולהם? אתה חי בעולם משלך, אין לך שום קשר לשם. ומחפשים אותך בכל פינה, וכל אחד חורט על דגלו במצע של הבחירות שלו, נגד חרדים, נגד חרדים. חוץ מזה במצע אין כלום. תראו, כל מפלגה חילונית שרוצה היום להצליח, אם לא חורט על הדגלה משהו נגד החרדים, אין לה מה להציע. היא לא נחשבת. זה פשוט לא יאמן, כאילו, במי אתם נלחמים? במקום שיכריזו מצה על חיסול למחבלים, על עונש מוות למחבלים, לא יודע מה.
כביכול לעשות סדר בבלגן, עם מי מתעסקים? עם החיים שלהם? על מה ולמה? מה הם עושים לכם? מה אכפת לך מהמציאות שלו? תעזוב אותו בשקט, הוא חי את החיים שלו בשקט, תחי את החיים שלך, חיה ותן לחיות, זה סיסמה שלכם, לא שלנו. מדברים על כפייה דתית? בינתיים מה שרואים מול העיניים זה כפייה חילונית הגדולה ביותר שיכולה להיות. בכל צעד, בכל שעה. מנסים להסתיר את מלכות השם בכל דרך. אם תניח תפילין ברחוב למישהו, אתה עלול לקבל כנס, כי אסור להניח תפילין. לא יאומן כי יסופר. מי היה מאמין פעם לדבר כזה? אבל מיסיונר, אם יעמוד ברחוב עם חומר הסברה לנצרות, יתקבל. הכל בסדר. אתם מבינים על מה אני מדבר? אני משתגע. זה יכול להיות מה שאני אומר עכשיו, זה יכול להיות מציאות, אני נוגע בעצמי לראות, אני יושן, אני חולם, או שזה אמת. מדינת ישראל של שנות ה-2000, המדינה כביכול המתקדמת, לאן? לאן? עם מי אתם נלחמים? רבותיי, זה היסוד הגדול, תדעו לכם. אדם שאין לו אלוקים בקרבו, הוא מחפש לטשטש מכל העולם את האלוקות. וזה היה המלאק. הוא רוצה לטשטש מהעולם את האלוקות. יש אנשים חושבים שאם הם יטשטשו את האלוקות, אז ממילא אין אלוקות. הלו, הקדוש ברוך הוא, השם מלך, השם מלאך, השם ימלוך, היה, הווה, יהיה, איתך ובלעדיך, היה, הווה ויהיה. למחוק את מלכות השם אי אפשר. אתה חושב שאם אתה לא תראה את הקדוש ברוך הוא, אז הוא איננו? אם אתה תסתיר מכל הקדוש ברוך הוא, אז הוא נעלם? אפשר קיים. רק לרצות את עצמך כדי להגיד אין אלוקים ואני יכול לעשות מה בא לי, אז אני מנסה לטשטש את זה מכל העולם כולו. זה לא יאומן כי יסופר, מה שנעשה מול העיניים שלנו היום. וזה כל אחד צריך לבכות על זה. מה עושים בשביל זה? פוגעים באבא שלנו יום יום, רגע רגע, בתורה הקדושה. רבותיי, משקרים אותנו. סטטיסטיקות מדויקות של למעלה מ-90% במדינת ישראל, למעלה מ-90% זה אנשים שומרי מסורת. הקומץ הקטן והרעשני הזה של ה-10% הזה הופך פה אבן על אבן. משגעים לכולם את השכל. משגעים לכולם את השכל. לוקחים את הילדים שלנו לבתי ספר, מלאים להם את הראש בשטויות, באבלים, בכפירות נוראות. משכיחים מהם את מציאותם, את זהותם האמיתית. בואי נא, לאן אני שייך? מה עושה אותי יהודי? מה עושה אותי עם? מה עושה אותי לשונה מכל העמים כולם, אשר חרבנו מכל העמים? במה? ונתן לנו את תורתו. אור לגויים זה ששלחנו חללית לירח? תגיד לי, אתם רציניים? תשמע, נהיינו אור לגויים, ברוך השם, שלחנו חללית לירח. תגיד לי, אתה חולה ירח? מה עובר לך בראש? נו, אז יש לנו חללית בירח עכשיו. חזק וברוך, תבח שמולה. היא עוד לא הגיעה בדרך, היא עדיין אומרת תפילת הדרך. היא בדרך. נו, היא תגיע. מה יהיה מאותו יום? בואו נשמע. יהיה פה אורות מיוחדים, אנחנו נקבל את זה. זאת חללית בחלל מסתובבת. ובסדר, ואז מה? ואז פתאום החיים יהיו פה בעמק הבכה יפים יותר, בני האדם יתנהגו אחרת. מה יכול לשנות את המציאות שלנו? אני שואל רבותיי שאלת המילניום. מה יכול לשנות את המציאות של העולם הזה היום? של האכזריות המטורפת שפוסה בכל חור. אנשים מכים את האחים שלהם. מכות, רצח. דברים נוראים, גנבות, גזלות, העקיצות על ימין ועל שמאל, אנשים הולכים לעקוץ אחד את השני במיליונים, לשלוח את השני מדרגה שהוא חי, להפוך אותו לאחד שלא יוכל לחיות ואולי יתאבד אפילו. לשבור את מטה לחמו, זה לא יאומן כי יסופר, בוא נה, מאיפה כל זה בא הרוע הזה? אמר נבל בליבו אין אלוהים. רבותיי, תדעו לכם, מי שיודע שיש עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיו בספר נכתבים, הוא מפחד. הוא לא צריך שתבוא משטרה. הוא מפחד ממציאות השם, הוא יודע שהשם מסתכל עליו. סיפרתי לכם פעם שהחפץ חיים היה נוסע בעגלה. עם עגלון. אז אומר לה עגלון, עגלון אומר לו, הוא לא יודע שזה החפץ חיים. הוא לא מצא מה לעשות. למי הוא מתעסק עם החפץ חיים? אז אומר לו, תראה, אני עוצר פה, תסתכל, אם מישהו בא, אני הולך לקחת כמה תפוזים שם מהעץ. אם מישהו בא, תצעק לי. ידע לברוח. הוא מבקש מהחפץ חיים לעזור לו לגנוב. איך שהוא מגיע לעץ, חפץ חיים צועק לו, רואים, רואים, זה רץ לעגלה. מסתכל,
אמר לה, מה קרה לך? אין פה אף אחד. פעם הבאה תסתכל טוב, אה? רואים, רואים! תגיד, מה אתה צועק? רואים, רואים. דמבל, אתה מסתכל שם, אם רואים, תסתכל. רואים! צילמו אותך, יא אבל. אתה גונב? אתה גונב? מה עשית? עין של מעלה כעינה רואה? אתה השתגעת? רבותיי, אנשים מתהלכים בעולם הזה, דעו לכם, אם אדם יהיה לו יראת שמיים, אם אנשים יהיו פה יראת שמיים, לא צריך משטרה. איפה שיש יראת שמיים, אין מה להתעסק. בוא נע, כל אחד שומר על עצמו שיש יראת שמיים, אז האדם עצמו מפחד מהבורא יתברך, הוא לא צריך שבן אדם יסתכל עליי. מה רבי יוחנן מברך את התלמידים שלו? בקשים לו, תברך אותנו לפני המוות שלך. נו, מה הוא רואה לברך אותם? תברך אותנו שיהיה תנאים, שיהיה צדיקים, שנהיה אדמו"רים, שנהיה חסידים. אמר להם, יהי רצון שהיא מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם. הלוואי שתפחדו מהקדוש ברוך הוא כמו שאתם מפחדים מהאנשים. יש לו מתי תלמידים של רבי יוחנן, זה לא, כל אחד תותח על. אמרו לו, עד כאן? זה הכל הרע. אמר להם, עד כאן? הלוואי! בואו תראו שאני צודק. אדם הולך לעשות עבירה, מה הוא מסתכל? יש פה מישהו? יש פה מישהו? אם יש מישהו, אז הוא מיד. הוא לא עושה כלום. אבל אם אין מישהו, אז הוא עושה. זאת אומרת, הנה, אתה רואה, בשר ודם אתה מפחד. והקדוש ברוך הוא, לא. מפחדים מבשר ודם. הרב יוספי, השם ישמור אותו, סיפר, אומר, פעם נסעתי עם נהג מונית. אז הוא אומר לי, הנהג מונית, שם את החגורה, שם את החגורה. אמר לו, כן. אמר לו, לא, לא, יש פה משטרה. אמר לו, הרב יוספי, תברך אותי. הרב צוחק עליי, מה יברך אותי? אני לא דתי. אמר לו, תברך אותי שאני אפחד כמו שאתה מפחד מהשוטר, אני אפחד גם מהקדוש ברוך הוא. חגורה, זה, הלו! משהו אתה כבר יכול לעשות לך? תן לך גנץ 500 שקל, 1,000 שקל. כסף בא, כסף הולך. אתה יודע מה זה משפט של הקדוש ברוך הוא? רבותיי, יש לנו מושג. אנחנו זוכרים ביום כיפור מה אנחנו רואים, וידעו שרבינו עושים. הלא היום מהו יום צרה והענקה, ונעקה, יום... בוא נראה, זה יום פחד אימים. דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, משפטיך יראתי. איי, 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 אני לא מקנא בהם. אני לא מקנא בכל אלה. יש כאלה מסכנים, נסחפים סתם על הדרך, הם רואים שזה עושה רעש וזה... היום זה נהיה עין, אז אפילו שהוא לא כזה, הוא מדבר כמו הטיפשים האלה. אני לא מקנא באנשים האלה, רבותיי, כשיבוא המשיח, והקדוש ברוך הוא ישפוט את כל האנשים האלה, שפתאום אתה רואה את כל אלה שהיו אלי הארץ, החזקים, הסלב. פתאום אתה רואה המשיח מוריד אותם לעמק יהושפט, שופט אותם ומראה לך שכל אלה שפה היו, היו הגדולים, פתאום אתה רואה את כולם ככה. מה עשיתי, מה עשיתי, מה עשיתי? אני שופט בגץ. הלו, בגץ, גוונץ, גבינה צהובה. הלו, אין, זה כל זה מאחורה, זה פסה, פסה. אתם התנהגתם בצורה שהלכתם נגד השם ונגד משיחו. אתם הלכתם מנגד כל סעיף וסעיף בשולחן ערוך. אתם הלכתם נגד כל דבר שבקדושה. אתם נלחמתם בכל יהודי ויהודי. אתם תמיד הייתם ידכם על העליונה עם שונאי ישראל ואף פעם לא עם אוהבי ישראל. לא יאומן כי יסופר. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, מאיפה זה מגיע? מאיפה זה מגיע? מה לומדים כל הילדים שלנו בבתי הספר? להיות שמאלנים, מה אתם חושבים? מה הם לומדים? להיות כאלה. מה המורה שלהם מוכר להם? איזה טוטים, איזה קשקושים, איזה בלבולי מוח הוא מוכר להם שם? מה הם יודעים לעשות? לקחת את התנ"ך ולהגיד להם שיש סתירה בפסוקים? אתה יודע לקרוא פסוק בתנ"ך, הוא אומר להם שיש סתירה. צריך לתת לך סתירה, להעיר אותך, איזה סתירה? אתה לא יודע לקרוא פסוק. אתה לא יודע לקרוא פסוק, אתה אומר לי סתירה. הם לא יודעים כלום מהחיים שלהם. והם באים לעשות צחוק מהתורה שלנו. זה פורים בא. זה בא פורים, רבותיי, להראות לכל העולם כולו. שכל קובעך לא יבושו ולא יקמנו כל החוסים בך. רבותיי, תדעו לכם, מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא, הוא יכול להיות בתוך מסגר, הוא יכול להיות בתוך מערכת שהנה אמן שולט, והנה פחד, והנה הילדים קשורים, והתינוקות של בית רבן, והנה מרדכי הצדיק הרב הזה, שאתה הרב, הרב, הוא עם שק ואפר, לא מה שווים הרבנים. תראה מי שולט, אמן שולט. אתה צודק. הנה העץ מוכן. השאלה למי? אבל מה נכין אותו? העץ אשר הכין לו, נכון, הוא הכין לעצמו. אתה אומר מדרש, הוא מדד את זה על עצמו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בואי נעשה, מתאים לך.
כך אומר המדרש, זה מתאים לך בול. אתה ממש מתאים לעץ, והעץ מתאים לך, שאתה בא שם עולן. יפה מאוד. בדיוק על המידה שלך. השאלה, מכינים את העץ, השאלה למי מכינים? כתוב בפסוק, רשע יכין וצדיק ילבש. זה מדובר על הכסף של, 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 של הרשע. אמן הכין הרבה כסף, ומי קיבל את כל הכסף של אמן? מרדכי. רבותיי, תראו איך הכל התהפך ונהפוך הוא. תסתכלו. אל תחשבו שההיסטוריה חוזרת. אחים יקרים, ההיסטוריה לא הייתה פעם. בתורה אין היסטוריה. תורה באה ללמד אותך מלשון הוראה, תדע לך מה היה, מה שהיה הוא שיהיה, אומר שלמה המלך. פעם, מה קרה אצל אמן? מי שהיה למעלה למעלה שזה אמן, והינשאהו וישם את כיסאו מעל כל השרים. אומר המדרש, תגיד לי בשביל מה, אומר אלקוט שמעוני. בשביל מה הקדוש ברוך הוא שם את כיסאו מעל כל השרים? בשביל מה הקדוש ברוך הוא שם את כיסאו של אמן מעל כל השרים? הרי הקדוש ברוך הוא יודע שהוא הכי מודמת לבעוט לו בראש, נכון? אז למה הוא שם לו את הכיסא מעל כל השרים? אומר אלקוט שמעוני, משל למה הדבר דומה? אדם אחד, היה לו בבית, עורבה, חווה. לדוד משה הייתה חווה, זוכרים? איה איה או, אה? גם לא היה פה חווה. מה היה בחווה? סוס, חמור. וחוץ מכבודכם, כבוד המקום, דבר אחר, חזיר. הסוס והחמור יוצאים בבוקר לעבודה מאומצת, עובדים מצאת החמה, מצאת הנשמה, חוזרים מזיעים, והם באים, ואללה, שאין להם קצת קש, קצת מים, זהו. מחר חוזרים לעבודה, רואים את החזיר הזה, פטטה רק אוכל. לא הולך לעבודה, לא עושה כלום. מה שמו זה, אומר לו חמור לסוס, מה שמו זה, השמן הזה, תראה כמה, כל הזמן, לא פסיק פומה מגרסה, רק לא טוחן. מה זה? טוחן אחר טוחן. מה זה זה? מה זה ככה? למה? למה? למה אנחנו עובדים קשה, מביאים להם קצת אוכל, וזה לא עובד, תראה כמה אוכל. אומר לו, הסוס לחמור, תראה, אתה חמור. לא מבין. מה לך קצת שכל, היית מבין? חזיר. נותנים לו לאכול. אתה תמתין ואתה תראה איתי. יום אחד רבותי, החזיר ישמין, ישמין, יהיה בטטה, פתאום בעל הבית, בא? לקח אותו, בום, נתן לו פטיש בראש, לקח את הבשר שלו, הפשיט, ולקח לעשות מזה סעודה. אמר לו, ראית? אתה יודע בשביל מה ישמינו את החזיר? אנחנו סוסים לעבודה, בנויים לעבודה, אז אנחנו, הוא אוכל הרבה בשביל שישחטו אותו בסוף. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, אמן קטן, לשחוט חזיר קטן, זה לא, יש שמן. וינשאהו וישם את כיסאו מעל כל השרים, אומרים, אתה רוצה לזרוק מישהו, אתה אומר, בוא נזרוק אותך. מביא אותו לשפת המדרכה, דוחף אותו. השתבח שמו לעד, פה יש מגדלי התאומים. בוא נעלה. איזה כיף, עולים, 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 עולים. עולים! יש ירידה לצורך עלייה, יש גם עלייה לצורך ירידה, אה? מגיעים קומה האחרונה, אומר לו, תעמוד, תסתכל. ומגיע למטה, ולא מגיע עד למטה שנעשה איברים איברים. הקדוש ברוך הוא שיזרוק את המן, אמר, אני אזרוק אותו מגובה נמוך, הוא לא ירגיש. נרים את הכיסא שלו עד למעלה, ומשם נזרוק אותו. אם תשים, איך כתוב שמה? אם תגביע כנשר קינך משם הורידך נאום השם. תעלה! אין בעיה, תעלה למעלה. כמה שתעלה יותר גבוה, הנפילה תהיה יותר יפה. אנחנו מרים את המן גבוה גבוה בשביל לזרוק אותו למטה. אבל יש אנשים שעולים גבוה, מסגי לגויים, ויאבדם. מסגי זה מלשון מקביע. אני מקביע. אתה יודע למה? שיזרוק אותך מלמעלה עד למטה. איי, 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 רבותיי, יש אנשים שקבלים מקום מאוד גבוה, אבל זה לא לטובתם. זה בשביל לזרוק אותם מלמעלה ועד למטה. כל מי שנלחם בקדוש ברוך הוא זה זמני, זמני. כל מי שנלחם בקדוש ברוך הוא, רבותיי, זה זמני. זה רק עכשיו, אתה יודע, פטה מורגנה, תן להם, תן להם. השם יחתו מריביו עליו בשמיים ירעים. תדע לך. מי שמתעסק עם הקדוש ברוך הוא, המיוחד אצל הקדוש ברוך הוא, שהוא לא ממהר להיפרע. יש לו זמן. המדרש אומר, אתה יודע מה ההבדל בין הקדוש ברוך הוא לבשר ודם? מה זה מה ההבדל? מה ההבדל בנקמה שלהם? הוא אומר, בשר ודם, שרוצה להתנקם ממישהו, מה הוא אומר? וואלה, יש לי עכשיו מומנט
בוא ננצל אותו. למה? מי אמר שמחר יהיה לי מומנט לטפל בו? אבל הקדוש ברוך הוא לא צריך מומנט. כל שנייה זה מומנט. אז הוא יכול לחכות. והוא מחכה להביא אותו, את הבן אדם הזה, לביזיון הכי קדוש שהוא יחטוף בראש שלו. כל מי שתעסק עם הקדוש ברוך הוא, רבותיי, וזה אמן. מה אמן אומר? אתם יודעים מה אמן אומר? אמן רוצה להראות לאחשוורוש שעם ישראל זה סתם, אפשר לחסל אותם. הוא בא לאחשוורוש עם עצה. אמר לו, תשמע, אני רוצה לחסל את העם הזה. אמר לו, תגיד, השתגעת? אתה לא שמעת על האלוקים שלהם? הוא הצביע את פרעה, מה הוא עשה לסנחריב? מי יכול להתעסק איתם? מה אתה? לך מפה, משוגע. אבל מנדנד לו, מנדנד לו, מנדנד לו, מנדנד לו, עד שיום אחד אמר לאמן, די, שיגעת אותי. חכה. אני אקרא לכל הגוורדיה, לכל החכמים, ונראה מה הם אומרים. באו כולם, אומר להם אחשוורוש, יש איזה מישהו, יש איזה מישהו שכל הזמן מציק לי ורוצה שאנחנו נהרוג את עם ישראל. אמרו לו, מי הוא זה וזה, ומי זה המשוגע הזה? מה, אתה לא יודע מי זה האלוקים שלהם? אמר להם, זה אמן. כולם סתכלו על אמן, תגידו, אתה מטומטם? עם מי אתה רוצה להתעסק? עם הקדוש ברוך הוא? אתה יודע מי זה האלוקים שלהם? מי יכול להתעסק עם העם הזה? אחשוורוש מקרא לך הגוף? תגיד לי. אחשוורוש מסתכל על אמן ומחכה לתשובה. אתם לא הבנתם. האלוקים שלהם, אז, ביציאת מצרים הוא היה בחור, הוא היה חזק. היום הוא כבר זקן. אין לו כבר כוח. כך אומר אמן. שאמן הלך ברחוב ופסח, פגש את ילדי ישראל ואמר להם, פסוק לי פסוקך. אתם יודעים מה זה המילה פסוק לי פסוקך? פסוק לי פסוקך זה כשמישהו רוצה לדעת מה יהיה, שואל ילד, תגיד לי פסוק, ולפי זה הוא יכול לדעת, כביכול זה כמו נבואה. אמן שואל ילד אחד, אומר לו, תגיד לי, פסוק לי פסוקך. אומר לו הקדוש, אומר לו ככה, אני עשיתי ואני אשא, עד זקנה ושיבה אני הוא. אני עשיתי, אני אשא, אני אסבול ואמלט. הקדוש ברוך הוא אין לפניו לא זקנה ולא שיבה. זה לא בן אדם, אין לו שינויים, אין לו זמן, הוא לא תלוי בזמן. אין צור בלתך, אין לבלותך. כל בשר ודם מעשיו מבלים אותו, והקדוש ברוך הוא מבלה את מעשיו. אתם יודעים מה הפירוש? כל בשר ודם מעשיו מבלים אותו. מה זה מעשיו מבלים אותו? בן אדם בונה בית, מעשיו מבלים אותו, הבית נשאר, והוא מזדקן, ראיתם בית מזדקן? בית לא מזדקן. הוא מזדקן, מזדקן עד שמת והבית נשאר. אדם מת, הכל נשאר פה. זה בגלל שהבעל הבית מת גם הבקע. שולחן שלו מת, שמעתם שולחן מת? אני עוד לא שמעתי. שולחן שלו מת והכלים שלו מת והכל נשאר פה. אצל הקדוש ברוך הוא אין לבלותיך, אתה מבלה את מעשיך. הוא נשאר קיים וכל העולם כולו הולך ונעלם. הקדוש ברוך הוא מזדקן? הקשקושים האלה. זה אמן. גם אם הוא יגיד לך יש אלוקים, אז הוא כבר יתלה אותו בדרך של מקרה. כן, הוא מזדקן. בעולם לא מזדקן. בעולם אני השם. הוויה, יוד כבבקה, הוויה. אין שינוי, בלי שינוי, בלי פירוד. אין שינוי. אני השם לא שיניתי. אין שום שינוי. אדם צריך לדעת לחיות באמונה, זה להבין שאצל הקדוש ברוך הוא המקרים שאצל בני האדם אינם קיימים כלל ועיקר. שאנשים חושבים, כתוב שהשם עצוב. השם שמח, השם כועס. הוא אומר, הרמב״ם במידות האלה לא שייכים אצל הבורא יתברך. הוא כותב הרמב״ם, לא שייכים אצלו. כעס, מה זה שייך רק בגופים הנפסדים שלנו. רק זה בשביל לסבר לנו את האוזן כביכול, השם כועס, השם זה. אתה לא שייך שם למעלה. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אתה חי בעולמו של בורא עולם. אתה בריאה קטנה ושפלה. רבותיי, מה אנחנו? אני אומר עוד פעם, תסתכלו על כל הגודל של העולם הזה, רק על הגלובוס הזה, רק על כדור הארץ הזה, רק על הגודל של הים, שהוא שני שליש מהעולם, רק על המדבריות. תראו איזה גודל, והכדור הארץ הוא אפילו לא מזערי, הוא אפילו לא כלום ליד הגדלים שיש שם בתוך מרחבי הגלקסיות. רבותיי, המקום הזה הוא נעלם. והכל, הכל, הכל לפני הקדוש ברוך הוא, כולל כל הרקיעים והכל, הכל, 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 קולה קמה קלה. מי אומר את זה? נבוכדנצר. יימח שמו. מה הוא אומר? קולה קמה קלה. מה זה לה? אבק. הכל לפני הקדוש ברוך הוא, כמו ראיתם את האבק הזה, הגרגרים האלה שבאוויר זזים ככה קטנים. כל זה לפניו ככזה דבר. פתאום בא לך אחד מהבג"ץ ואומר, אתה יודע מי אני? כן, אני יודע מי אתה.
אין אלוקים! את המלאכים עומדים למעלה, צוחקים. ריבונו שלום, תן לי לרדת, תן לו אחד לתוך הראש. יש ברוך הוא אומר, אתם יודעים מה נאמר על הקדוש ברוך הוא? שימו לב מה הגמרא אומרת מסכת גיטין. מה אומרת מסכת גיטין? מי כמוך באלים השם. זאת אומרת, מה זה באלים? אל תקרא באלים, אלא באילמים השם. שאתה שומע חירופך ושותק. קדוש ברוך הוא יכול לשמוע אנשים מחרפים אותו, מנעצים את שמו, בזים לכל קדוש ויקר. קוראים בר מינן ספרי תורה, שורפים מזוזות, עושים דברים עזועים. אם הקדוש ברוך הוא היה מכה בהם מיד, רבותיי, הייתה מתבטלת המחירה מבני האדם. היית מה קרה להם? הנה, לא קורה להם כלום. הנה, אלה רשעים ושלווי חיל, שלווי עולם, יסגו חיל. בוא נתראה, דרך רשעים צלחה. נקודת הבחירה תישאר. ביום פוקדי ופקדתי. תמתין. אני לא ממהר לאף מקום. המשפט יצא. מתי? חכה. הנה, חושך יחסי ארץ, וערפי לאומים. ועלייך יזרח אדוני וכבודו עלייך יראה. יש חושך מכסה ארץ, חושך של כפירה. ערפי לאומים, רבותיי, כפירות בלי סוף. כל זה ערפי לאומים. אבל יום אחד יגיע, רבותיי, שעלייך יזרח השם וכבודו עלייך יראה, יבוא האדון ויגיד, פתאום יבוא האדון אל ביתו, אומר הנביא, אני השם. אני השם. יש מישהו שרוצה לערער על מלכותי? אתם יודעים מה שזה? לכן אני אומר, תסכן אותו אדם שלא מכיר את אבא שלו. אוי לו אותו אדם שמתכחש לבורא, אוי לו אותו אדם שמתפתה לשטויות האלה שמנסים למכור להם בתוך הטלוויזיה, בתוך כל הכתבים האלה, האנשים האינטרסנטים האלה, שהם בכלל לא אוהבים אותך. הם לא אוהבים אף אחד, את עצמם הם לא אוהבים. זה אנשים שדוגלים בארגון בצלם, שיצלם אותך ויראה לעולם שיהרגו אותך. רבותיי, זה לא יאומן כי יסופר. היום שמעתי שזה מעניין אותי, אני ידעתי את זה מראש, מי שזוכר, אמרתי את זה גם בשיעור לפני כמה זמן. אף פעם לא היו עושים אירוויזיון במדינת ישראל, כי המדינות לא הסכימו לבוא לפה. לא הסכימו לבוא לפה. אני זוכר שהייתי ילד, לא הסכימו אף פעם לעשות אירוויזיון. אפילו שהיינו מנצחים, לא היה פה אירוויזיון, מי שיודע. היום פתאום רוצים לעשות אירוויזיון במדינת ישראל. מה אמרו העמים? שמעו העמים הרגשו. מה הם אמרו? אנחנו לא מגיעים. מדינת ישראל טובחת בפלסטינאים. שמעתם? מה האמת? הם טובחים בנו. אמרתי לכם פעם, ערבי אחד אומר ליהודי, וואלה, מה יש לכם השבוע? אומר לו, איזה חג יש לכם? אז הוא אומר, יש לנו חג של המדינה, חג העצמאות. אומר לו, עצמאות? שוועד העצמאות. אז הוא אומר לו, עצמאות, זו מדינה שלנו. שלכם, אתם בטוח? אומר לו, כן. זה עצמאות שלכם? אומר לו, כן. וואלה, אני אוכיח לך שזה עצמאות שלנו. מה שלכם? שלנו. ממש שלנו. אומר לו, וואלה, בוא. תגיד לי, אני יכול לבוא בתל אביב? אומר לו, כן. אני יכול לבוא ברמת גן? אומר לו, כן. וואלה, אני יכול לבוא בראשון לציון? אומר לו, כן. אני יכול לבוא בלבנון ורק? אומר לו, כן. אומר לו, אתה יכול לבוא בראשון לציון? אומר לו, כן. אתה יכול לבוא בלבנון ורק? אומר לו, כן. אתה יכול להיכנס בעזה? אמר לו, לא. אתה יכול לחזור ברמאללה? אמר לו, לא. אז של מי העצמאות שלי או שלך? הוא יכול להיכנס איפה שהוא רוצה. אל תזכן! שמעתם אותם? והכי מצחיק, ערבי אומר אל תזכן, שזה ביידיש. מי שלא יודע, אל תזכן, דברים ישנים. ערבי מדבר ביידיש! זה כבר חידוש! שצריך לדבר לך זה ברוך משנה הבריאות בשם ומלכות. הוא מסתובב לך בתוך השכונה, מתחת הבית שלך, הוא רואה אופניים של הילד שלך, הוא שם באוטו, נראה אותך. אתם יודעים כמה לראות אותם גונבים? הם לוקחים מתוך חדרי מדרגות אופניים. וואלה, לא ידעתי, חשבתי זרוק. מה? הם יודעים להיות, הם יודעים לשחק אותה כאלה מסכנים, טובים. הלו? הלו? אני רוצה לשאול אותך שאלה, מי יכול להסתובב בבני ברק? אתה יכול להיכנס ברמאללה? מי טובח במי? הם טובחים בנו. ולמה העולם חושב ככה? אני שואל אתכם שלמה, אתם יודעים למה? כי יש לך פה שמאלנים שמראים לעולם שאנחנו רוצחים אותם.
לא שאכפת לי שלא יבוא לאירוויזיון. מצוין, שלא יבוא לאירוויזיון, שלא יעשו פה אירוויזיון. לא לעשות פה ערב ביזיון כזה, נורא והיום, שעושים פה כאלה עבירות. אנחנו לא צריכים את זה. אבל תסתכלו, אני מראה לכם רק את הדוגמה. אנחנו הטובחים. ואנשים בעולם מאמינים לזה במילה במובן המילה. אפילו שזה שקר. מוכרים להם את זה טוב מאוד. יש לך פה בתוך העם שלך אחמד טיבי. יש לך בתוך העם שלך אנשים שהם גייס חמישי, הם ערבים בתוך הכנסת שלך. והם מקבלים חיסיון מהמדינה. הערבים האלה, אז חייבים, זועבי הזאת מקבלת משכורת על חשבון האזרח הפשוט 30,000, 40,000 בחודש. מחבלת בתוך הכנסת. ולא היא, כל החברים שלה. זה בסדר. איך אתם מחלקים כסף לבחורי ישיבות? פרזיטים! אני לפחות לא מחבל. לפחות לא מחבל. מה הולך כאן? מתוככם, שאתם כל היום צועקים דתיים לצבא, וזה על הדגלים שלכם. ומתוככם, אושרת קוטלר עומדת וצועקת, שולחים לבחורים לצבא, והם חוזרים חיות טרף, בהמות. נו? אתה הולך לצבא, אתה בהמה. אתה לא הולך לצבא, אתה פרזיט. אז איפה אני אהיה? רגע, לא יודע איפה לשים את הרגל. פה אני אשים בצבא, אני פרזיט. איפה לשים את הרגליים? לא יודע. מתיישבים! מתנחלים! מצילים את המדינה בגוף שלהם. צריך לשק להם את הידיים ואת הרגליים. אנשים עם עקרונות. אנשים עם יראת שמיים. הלכו והיו בגוש קטיף. מה עשו להם? מתנחבלים. ומי שזוכר את הדברים של אותו... של אותו מפקד משטרה שאמר, הוא לא ידע שמקליטים אותו. וישמעו את זה ברדיו. תשברו להם את הידיים ואת הרגליים. על מה בלא? איזה שנאה! תגיד את זה פעם לערבים, אני רוצה לראות אותך, תהיה גבר. בחיים לא. אז הנה, הם עושים צבא. הם משרתים את המדינה יותר מכל אחד. אין כמוהם שנמצאים בגדודים של... בגדודים של... של... של קרבים. שקרבים, עשית צבא? אתה עשית צבא? מה לא עשית צבא? מה אתה משחק אותה? עשית צבא? עשית... מאיפה היית? מה היית? חסר ממטרות? מה עשית? מה עשית? היית בשקם? אכלת פסק זמן? מה עשית? לא, שירתי, שירתי. מה שירת? גם אני הייתי בישיבה, כיוונתי את הממטרות, כיוונתי את זה. אני לפחות למדתי תורה, מה אתה בבל את המוח? מה היית, ג'ובניק? היית 7 ימים בבית, יומיים בבסיס, אכלת יוגורט על חשבון הצבא וחזרת הביתה? מה אתה בבל את המוח? מי שהיה בצבא זה לוחם? אין אפס. והלוחמים שבהם כן הולכים, הם יוריקים להם על הפרצוף, את מי מנסים ויקרים? יאיר לפיד. הוא עשה צבא. מה הוא היה? הוא כתב בעיתון. לך הביתה, לך. לך הביתה, יאיר לפיד, לך הביתה. לך הביתה, לך, לך הביתה. מה אתה משחק אותה? מי אתה בכלל? מי אתה? מה אתה נובח? מי אתה? מי אתה ומי גנץ ומי שמל? שבוע שעבר, גנץ מכר פלאפל. מי שזה, זה היה פלא פלאות. אני לפני כמה שיעורים אמרתי שגנץ מתאים למכור פלאפל, ובדיוק לפני שבוע אמרו לי, הרב, הוא עומד בחנות פלאפל. אמרתי, שתבח שמולד. ניבטי, לא ידעתי מה ניבטי. מתאים למכור פלאפל. והוא מכר פלאפל. הוא רוצה להראות לכולם שהוא בחור טוב, הוא מחלק פלאפל. כן, אתה מחלק פלאפל. אבל אתה רוצה תוכנית הגרעין. אתם הלכתם נגד. אתם הולכים נגד כל דבר. כל דבר של טובת מדינת ישראל, אתם נגדו. ולזה קוראים נאורות. אני אומר לכם, אם זה לא היה, זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. אבל זה כל כך עצוב. אתם יודעים מה הכי עצוב לי? שאנשים מאמינים בשטויות שלהם. היום הלכתי לטמבור, אני שומע אחד. כחול לבן! כחול לבן! ביבי הרס את המדינה! כחול לבן! אם ביבי הרס, אלי ישמידו. אם ביבי הרס, אלי ישמידו. אתה מבין על מה אתה מדבר? אלה? אלה יחלקו את... תראו מה שמשגע אותי. שבוע שעבר, ביום חמישי, אני לא יודע, אני הייתי בשיעור, אני אפילו לא יודע מה קרה, אמרו, היה זעקות, וירו טילים לכיוון צפון תל אביב. וואו, הגיע תל אביב לצפוני? מה, אתם השתגעתם? אנחנו חברים שלכם, מה אתם מורים עלינו? מה, אתם השתגעתם? כולם יצאו כולם יצאו מדעתם. יו! אני לא מבין. מה,
מה יחזית? מה, הדם של הצפונים יותר אדום מהדם של אלה שגרים בסדרות? למה שם המדינה קמה על הרגליים? למה סדרות זה בסדר? טיל שירד על סדרות צריך ללכת לרסק אותם. תראו לי מדינה אחת שאתה מקבלת את זה שיוריד להם מתוך המדינה אחד, טיל אחד, אחד. והכי מצחיק, זה אני כמעט התעלפתי באוטו. מה אמרו? החמאס ביקש סליחה, זה היה טעות. שמעתם? זה היה טעות. אתה מבין מישהו הולך אותי לתוך הבית? סליחה, לא התכוונתי. מה אתה מפגר? אנחנו מדברים פה אנשים רציניים, אנשי צבא? סליחה, זה היה טעות. חבר'ה, אני ממליץ לראות 84,000 טילים לעזה בטעות. סליחה, לא יודע, השתחרר פה מישהו ניגן על האורגן, הוא חשב שזה אורגן, והוא לחץ על הכפתורים, וזה... תראה, ממש זה לא בכוונה, ממש מחילה, ותראה, אנחנו נעשה התרת נדרים, אתם השתגעתם? זה לא יאומן כי יסופר, אתה שומע פה טיעונים מטומטמים, חיי אדם, על מה אתם מקשקשים? מה הולך כאן? מישהו פה יכול להסביר לי מה נעשה פה? עמלק. הוא ייקח את הדברים הכי רציניים, זה עמלק, קרחה. הוא יקרר אמבטיה, הוא ייקח את הדברים הכי רציניים ויהפוך אותם לבדיחה. ליצנות. לוקחים דברים רציניים, חיי אדם, ועושים מזה צחוק. זה לא יאומן כי יסופר. לוקחים חיי אדם. ועושים מהם צחוק, רבותיי, דעו לכם, חיי האדם ועושים מהם צחוק. לקחת חיים של ילדים ולא ללמד אותם תורה זה לעשות מהם צחוק. ילד שגדל בלי תורה זה ילד מסכן. זה ילד חסר משמעות לחיים. זה ילד שמאבד את עצמו לדעת. מה הוא עושה ברחוב? מה עושה הילדה הזאת ברחוב? תגידו לי, אתם, לא בא לכם לבכות, להשתגע? מה הם עושים ברחובות? והכי נורא והיום פורים מגיע. אז פורים זה חג קדוש, אז מה הם עושים מסכנים? הולכים לבתוך מועדוני לילה, מה הם עושים שם? מסכנים, באיזה שטויות הם נופלים שם. פחד לעבור ברחובות, אני ממליץ לאנשים לא לעבור ברחובות, איזה פריצות בפורים. תחפושות, השם יצילנו. זו הייתה המטרה. אז לוקחים מהתורה מה בא, ועושים איך שבא ומה בא ולמה בא. צחוק, צחוק, צחוק. לכו לקיבוצים, מה הם עושים עוד מעט? מתקרב חג שבועות, מה הם עושים בקיבוצים? מביאים טרקטור, בעיצומו של חג שבועות, מעמיסים אותו בפירות וירקות, ויש להם תהלוכות. שלנו על כתפינו ראשינו עטורים, שרים שיר ארץ ישראל היפה, סובי סובי ממטרה, תפזר גשמי אורה, סובי ועתיז עם מים. אח שלי, תסתובב ותתיז, גם בלי שתשיר, אני מבדיע לך. מה השירים האלה? תגיד לי, מה אתם עושים? נוסעים עם טרקטור בחג שבועות? באמת, זה העניין, זה ביקורים. הם מביאים ביקורים. הם מביאים ביקורים. הם עושים חג כיפור בתוך בתוך הקיבוץ שלהם עם אישה חזנית. תגיד לי, אבל למה? או כן או לא? מה אתם עושים ליצנות? למה אתם עושים שטויות? אתה לא מאמין? די, עזוב. לך, שוער בצד. מה אתה עושה ליצנות? מי אתה צוחק? ממה אתה עושה צחוק? או שכן או שלא. נשות הכותל. הכי מצחיק בעולם, אני אומר לך, זה העמלק. לשמור שבת. לא, לא לשמור שבת. חבר'ה צריכים להניח תפילין. אבל אישה שלא נניח תפילין. תראה, הגברים לא מניחים תפילין. מה, השתגעת, יש לי כוח להניח תפילין? אישה, אנחנו רוצות להניח תפילין. מי שפטור רוצה להיות חייב? אבל מה שתורה אומרת הוא יעשה הפוך. עכשיו הם חושבים שיש להם כוח, מי מאמין ברפורמים? אמרתי פעם למישהו, תגיד לי, אתה מוכן להעביר רב רפורמי שעשה לך חופה? תגיד לי, השתגעת? אבל אתה לא דתי. מה אם לא דתי? זה רב זה. זה רב קו. אתה רציני. זה רב. זה ערב רב, הוא ערב. זה יכול להיות דבר כזה, הוא רב, הוא נוסע באוטו בשבת. זה לא איזה שטויות, זה אבלים, זה לא מתחיל, לא התחלה ולא סוף. אז כמה אמונים כבר אותם רפורמים? כמה אנשים יש להם כבר שם? מה הם עשו? באו לא יודע כמה, 100 אנשים, לא יודע כמה אמרו שהגיעו. הרב קניאבסקי, תשמעו מה זה חיילים. הרב קניאבסקי אמר, כולם נשים בירושלים, בארץ ישראל, לקחת את עצמן ולהגיע לכותל להתפלל כדי שאלו לא יוכלו להיכנס. עשרות אלפים הגיעו. גדשו את הכותל.
בנץ הגיעו, עשרות אלפים, אוטובוסים הגיעו, רבותיי, ואנשים מפצצים, ואלה, אין להם מקום להיכנס. צבא, הרב אומר, פום, כולם מגיעים. זה, זה, זה עוצמות שאין לא לתפסות בשכל אנוש. ויאמינו בשם ובמשה עבדו. הם במי מאמינים? הם לא מאמינים בעצמם. הם בעצמם לא מאמינים במה שהם עושים. זה הכל פרובוקציות, אין בזה שום טעם ושום ריח. מה לכם ולכותל בכלל? מה המקום הזה מסמל אצלכם בכלל? מה לכם ולקדושה ולטהרה? סתם הכל רק להציג, להציג ולהציס. כמו הרון קובי הזה. עוד כל היום חפש רק דתיים, צלם אותם, תעסק איתם. הוא עשה ככה, הוא עשה ככה. מצלם את עצמו. צריך ללכת לשפוז, שיבדקו אותך. יש לך בעיות נפשיות חמורות מאוד. איזה דברים האלה, תגידו לי. אתה לא רוצה להיות דתי, אל תהיה. מה אתה מציק לאנשים? מה אתה מבלבל את המוח? רבותיי, תסתכלו על העולם שלנו, אנחנו נראה היום, הוא מזעזע. ואל תתבלבלו. זה לא בגללם, לא בגללם, בגללנו. הם כלום. אם אנחנו לא נחשיב אותם, אם אנחנו לא נתעסק איתם ולא נאמין לשטויות שלהם, ולא נלך אחרי המחזות קסם האבודים שלהם, לא ניתן להם במה, לא ניתן להם טלוויזיה, במה בבית שלהם, לא ניתן להם במה בעיתונות שלהם, לא ניקח את הבמה שלהם ולא נשמע את השטויות שלהם, ונהיה חדורי מוטיבציה ואמונה, הם ממילא ילכו ויתעדו. הכל זה רייטינג, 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 רייטינג. אם אין להם רייטינג, אז אני מתעסק איתם. שאנחנו נבין שאסור לא לתת להם במה. שאנחנו נבין שאנחנו צריכים ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא, אחרי התורה. מתקרב בחירות, רבותיי, אנחנו בערב בחירות, כמה זמן? 3 שבועות. זה בדיחה. עדיין לא מרגישים בחוץ את הסנוניות של הבחירות. זה עדיין, עדיין זה מתחיל ככה, גחלים רק מתחילים. במי אתה תלך לבחור? שומע היום, אתה לא מאמין, יש אנשים שמספרים שיש אנשים חרדים מצביעים לפייגות חילוניות. רבותיי, תגידו, אנחנו רציניים? זה יכול להיות? אני שומע, אני מאמין למה שאני שומע. ועוד הרב, אז למי בוחרים? מה אתה אומר? מה אני אומר? אני אפס מאופס, בטל ובוטל, אין לי דעת. לי יש דעת אחת, אנחנו נשענים על מה שאומרים הזקנים, שאל אביך ויגד לך זקניך ויאמר לך. גדול הדור, מרן הרב עובדיה, בנה, כל החיים שלו, היה סוגר את הספר, מלהתיר עגונות, משאלות קשות ומסובכות בהלכה, והולך ומסתובב בארץ לשכנע אנשים להצביע למפלגת ש"ס, כדי להרים קרנה של תורה. ואתם תשמעו בסקרים, כל הזמן אומרים ש"ס יקבלו 4-3, אולי יעברו, הלוואי יעברו את אחוז החסימה. זה מגמתי. הם יודעים, ש"ס זה מפלגה בלתי נזכרת. אי אפשר לזכור אותם. הם אומרים, 4 נהיה 20. איפה הם יצאו אלה? מה יכול להיות? קושי 4. הלו, אני אומר לכם, רבותיי, אין לנו שאלות. אנחנו עושים, אנא עבדא דקודשא בריחו. וימינו בשם משה עבדו. גדולי תורה, הרב שלום כהן, שיבדל לחיים היום, סוגר את הספר, מסתובב בארץ כדי להגיד לאנשים, חבר'ה, תדעו לכם, זה מלחמה על הבית, זה מלחמה על התורה. זה מלחמה על החיים של הילדים הקטנים האלה שילכו לתלמודי תורה, אם יהיה להם או לא יהיה להם. רבותיי, אל תשכחו את הזמן של לפיד היה פה, אל תשכחו מה הוא עשה, הוא ייבש את הישיבות. הוא ייבש את התורה, הם נלחמו בכל דבר שבקדושה. אני זוכר שכשאחרי שהוא ירד, אמרו, ייקח שנים לשקם את מה שהוא הרס. אז אל תשכחו, לפיד היה לבד. רבותיי, עכשיו כל אלה חברו אל עמק הסידים, כדור לעומר, תדעל, וכל המצורעים האלה ביחד. אתם יודעים? זה לא מה שהיה פעם. שכל אלה באים עכשיו עם... ויעש לו כצדקיה בן כנענה קרני ברזל, ויאמר, באלה תנגח. הם באים לנגוח, רבותיי, בכל קדוש ויקר, ותדעו לכם. אסור לנו לישון. תדעו לכם, כל אחד מאיתנו צריך לפחד ולדעת, עכשיו זה מלחמה על התורה. מי שילחם, הקדוש ברוך הוא מסתכל ואומר, זה בן שלי. אכפת לו מהתורה, מי כמוך באלים השם, מי לשם אליי. הלו! דבר עם האחים שלך, דבר עם המשפחה שלך, דבר עם חברים שלך, תגיד להם, הלו, הוא בן אדם. אתה תצביע למפלגה של תורה, אתה תקבל ברכה. כל מקווה שיבנו, אני אומר לכם, רבותיי, תחשבו על זה רק. מרן הרב עובדיה אמר ככה. אדם יבוא לשמיים. הרב עובדיה אמר, אני מבטיח, אדם יבוא לשמיים. לא דעתי אפילו. יגידו לו, אשריך, שלום עליכם, אתה בנית ישיבה, אתה בנית מקווה.
גם פה יש חרטה, אמרו, למה האמת? אני לא בניתי כלום, אני בקושי בניתי כלום לטוקים בחצר, כבוד הרב, מה הולך כאן? לא, אתה זוכר שאתה פעם הצבעת למפלגת ש"ס? בקדנציה הזאת, בארבע שנים שלהם, הם בנו מקוואות, בנו, כל זה שאתה הצבעת, דעו לכם, רבותיי, שמת פתק, אתה שותף. מה זאת אומרת? אתה נותן להם את הכוח. להבדיל, שמת פתק למפלגה חילונית, פתחו חנויות בשבת, זה אתה, אוטובוס נוסע בשבת, זה אתה, אתה תשלם על זה. זה אין לזה אפילו, זה לא שאלה אפילו, זה פשוט. אתה תבוא לו, שאני אגיד לך כמה ישיבות אתה החזקת, אני החזקתי ישיבות, ריבונו של עולם, הייתי לוקח הלוואה מהשכן לויבח דוד 30 אגורות, ואתה אומר לי, בניתי ישיבות, אני יכלתי לבנות מושב זקנים אולי, אין לי כסף. אתה בנית! איך? פתק, אתה זוכר? שמת? אתה בנית. יש ספק? יש אנשים באים אליי, הרב, מה הרב? מה דעת הרב? מה בוחרים? תגיד לי, יש לי דעת בכלל, אני יש לי דעת, אני בטל ובוטל כאפרה דערה. מרן הרב עובדיה זה האבא שלנו, זה הנר לרגלנו, זה האור, זה עמוד האש בקצה המחנה. הוא הלך מלפנינו. מי הרים את כל יהדות ספרד? תגידו לי, יש מישהו שיכול לחלוק על זה? מי הרים את כל יהדות ספרד? מאיפה יצאו תלמידי חכמים כאלה גדולים? זה לא, הכל זה הוא, כולנו בנים שלו. והוא היה סוגר את הספר, רבותיי, מי שיודע, אני תמיד אומר את זה. יותר קל להרים עמוד של שי של 50 טון מאשר לסגור על הרב תרלה עובדיה את הספר. והיה סוגר את הספר, היה עולה על מסוק, מי שזוכר, היה הולך מעיר לעיר, מעיר לעיר, זקן, קשה לו ללכת. לא, בואו לעוד מקום, בואו נשפיע, בואו עוד ועוד ועוד. עוד יהודי יצביע ש"ס, עוד יהודי יעשה תורה פה. נגבר על החושך הזה. מרדכי היהודי לא ישב בשקט. ויזעק זעקה גדולה ומרה. מרדכי הדליק את כולם להצביע בשמו של מלך מלכי מלכים הקדוש ברוך הוא. מרדכי היהודי ידע, אם אני לא יעשה, אף אחד לא יעשה. וכך כל יהודי צריך לדעת. אם אין אני, למי, אם אני לא יעשה, אף אחד לא יעשה. כשאתה תחיה ככה, דעה לך, זה יראה אחרת. רבותיי, בידינו לנצח את המלחמה הזאת, תדעו לכם, זה מלחמה. מלחמה כפשוטו, זה מלחמה. זה מלחמה, תדעו לכם, אם יהיה פה משטר, גם בקשר לביטחון, מה יהיה פה? אם היום זה נראה ככה, מה הולך להיות כאן? השם יצילנו. השם יצילנו, אני אומר לכם. מה יהיה על האברכים? מה יהיה על תלמודי התורה? מה יהיה על הכוללים? מה יהיה על המקוואות? מה יהיה על בתי הכנסת? אם היום, רבותיי, אני הולך לעשות בחנוכה, אני הולך לעשות בחנוכה אירוע, 3,000 איש מגיעים ברגליהם, מצביעים למען השם יתברך, אומרים, מכמוך באלים השם. ובא לי איזה ארגון נשים ואומר שצריך לסגור לי את האירוע והולכים להפוך את העולם. שדולת הנשים. על מה? אתם עושים הדרת נשים. הספרתי לכם, יום אחד הייתי בעירייה, הלכתי לבן שלי, רבי שמואל, השם ישמור אותו, עלינו לראש העיר, אני בא להיכנס למעלית, אני אומר להם, עולים או יורדים? היה שם נשים. והיה שם גם איזה גבר אחד. אני אומר, עולים או יורדים? אז הוא אומר לי, יורדים. אני אומר לו, לא, אנחנו צריכים ל... יורדים, אני אומר, אנחנו צריכים לרדת. אז יש אחד עומד שאמר, זוזו, זוזו, עזבו אותו, הם מהדרת נשים, הם לא ייכנסו. נגיד לי, מה את רוצה? דיברתי איתך, רבתי איתך, אין לי איתך משהו. אני שואל אם אתם עולים או יורדים, כי אם אתם... אני כאן ירד. הם מהדרת נשים, תסגור, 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 תסגור. תגידי, מה אני חתולה של אמא שלך? מה אני כלב? מה העניין? מה הולך כאן? מה קרה? מה אני עשיתי לך פעם משהו? יכול להיות פעם אחת, תצטרכי איזה דבר, אולי אני הראשון שיעזור לך, בכביש שתתקעי, אני הראשון שיעזור לך, כי אני יודע מה זה מצוות עשה מדורייתא שפריקה אותי, נא. אולי הראשון שיעזור לך, שאמא שלך חס ושלום תיפטר מן העולם, אני אבוא לדבר בבית של אמא שלך, לחזק אנשים, למלא לכם את החוסר. אני אבוא לעודד אתכם. אולי מחר מחרתיים הבת שלך תתחתן, אני אהיה זה שיקדש אותה. תגידי לי, אני אמרתי לכם, פעם אני עברתי ביהוד. ליד הבית ספר, יש בית ספר תיכון מקיף יהוד, מי שמכיר אותו, על כביש ויצמן. אני שנים הייתי ביהוד, עד היום אני ביהוד, שנים, שם הייתי יותר מהבית שלי. שם הייתי לומד בכולל, שם היה לי את הישיבה, שם יום ולילה. אני הולך ברחוב רבותיי, זקן ארוך ליד ברכיים. חפשתי לרב. אני הולך ברחוב, 12 בצהריים. יש שם כיכר גדולה, ליד התיכון. רכב, אז היה פג'ו 205 חדשה עם גג נפתח. אוטו מפוצץ בחורים ובחורות, חמש. הם מסתובבים במהירות בכיכר, הם פותחים את החלון, וכולם ביחד יורקים עליי, טו, חרדים מסריח. מה עשיתי לכם? על מה? ולמה? יש לכם בכלל מחשבה לחצי רגע שאני...
יש לי בעיה עם הילדים האלה? מסכנים. אם הם יכירו אותי והם יבואו לשיעורים שלי, הרי הם יחבקו אותי. למה הם יורקים עליי? כי זה מה שאמרו להם בטלוויזיה. דרוס כל דוס, ואשמד כל חרד. שפוך סיד על כל חסיד, שפוך מים על כל ירא שמיים. בקיצור, אח שלי, דתיים לדרוס. למה? מה עשיתי לך? רבתי איתך פעם, היה לי איתך איזה טאקל. אתה תבוא ברחוב, אני לא אעזור לך. אתה תבקש ממני עזרה, אני לא אדיע איתך. מה, אני לא מבין. הסתה פרועה, שאין כדוגמתה. המלאק, המלאק. בגלל שאני מזכיר להם את הקדוש ברוך הוא, אמרתי, אני הולך ברחוב, יש רוח, הזקן שלי יפה, עושה להם ככה. וואלק. וואלק. מזכיר להם שיש בורא לעולם, זה מעצבן אותה. עוד פעם, דתי. דתי זה מזכיר את השם, זה מעצבן לראות אותו. אנחנו רוצים לשכוח שיש השם לדעת, אני יכול לעשות מה בא לי, ואף אחד לא ישפוט אותי. שרואים דתי, זה מרגיז, כי הוא מזכיר את הקדוש ברוך הוא. אחים יקרים, פורים. כל אחד צריך, ורבים מימי הארץ מתייהדים. מה זה מתייעדים? יהודי! מה זה יהודי? איש יהודי היה בשושן בירה. כל מי שכופר בעבודה זרה נקרא יהודי. רבותיי, אנחנו צריכים לכפור בעבודה זרה. דעו לכם, רבותיי, הטלוויזיה זה עבודה זרה. האלילים, האלה שיושבים בטלוויזיה, הבגץ זה עבודה זרה. בגץ בגימטריה אמרו לי, המן, בול, 95. בגץ, המן, אחד על אחד. זהו זה. הם לטובת, רק לטובת מי שנגדך. תדע לך את זה. נהיה פה דיקטטורה. וזה מה שקורה פה. הם שולטים היום במדינה. הם יחליטו כן, לא, הם יחליטו אם המדינה תצא, אם לא תעשה, כן תעשה. יבנו מקום לכל האריתראים והזה, יעשו מתקני כליה במיליונים. בג"ץ אומר, לא, אנחנו לא מרשים, אז לא מכניסים. לא משנה כמה כסף המדינה זרקה. הכל בסדר. הם שולטים. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, מה זה הם שולטים? יש שולט רק אחד בעולם. מי שליט אותם עלינו? הקדוש ברוך הוא. מה זה? זה לפני הגאולה. וגאלתי אתכם אחרית כראשית להיות לכם אלוהים. רבותיי, הגאולה האחרונה אומרת שהשכות תהיה כמו הראשונה, אבל הגמרא אומרת שהגאולה האחרונה תהיה עם ניסים הרבה יותר גדולים מהגאולה הראשונה, מה שהיה במצרים. כך גמרא אומרת מסכת ברכות. הרבה יותר גדולים. עד כדי כך אומרת הגמרא שאדם כבר שיגיע הניסים של זמן המשיח, ישכחו את הניסים של מצרים. יגידו, מה זה, זה ניסים זה, אתה רציני? נס קפה כזה, בכוסית הקטנה, תראה, זה נס. שם הכל נס עם קצפת למעלה. אנחנו הולכים לראות ניסים, ניסים. הולכים לראות ניסים. הניסים הגדולים הולכים להיות, הם עדיין לפנינו. אל תבעלו ממה שאתם רואים עכשיו. אל תירא מפחד פתאום, אם ישועת רשעים כי תבוא, אומר לו אותו ילד בפסוק לפסוקך. רוצו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום כי עמנו אל. אל תירא מפחד פתאום, פחד פתאום, שועת רשעים כי תבוא. רוצו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום כי עמנו אל. מי שמאמין בקדוש ברוך הוא, רבותיי, עם המלאק, אתם יודעים איך נלחמים? צא וילחם בעמלק מחר, אומר לו שלמה של יהושע. אם המלאק נלחמים עם המחר שלו, המלאק כל הקרירות שלו זה תעבוד את השם מחר, הכל לדחות אותך מעבודת השם. איי, משה רבנו כשנלחם בעמלק, בזה אני מסיים. משה רבנו יושב על סלע, ואהרון וחור תומכים בידיו מזה אחד ומזה אחד, ויהי ידיו אמונת בו השמש. אנחנו נקרא את זה בפורים. והגמרא אומרת, כתוב שמה, שכל זמן שמשה רבנו היה עושה את ידיו וגבר ישראל, ושהוריד משה את ידיו וגבר עמלק, שואלת הגמרא, נו נו, איך ידיו של משה, הגמרא בראש השנה, איך ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה? מה, הוא עושה ככה מנצחים? מוריד את הידיים? מה זה? אומרת הגמרא, לא, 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 לא. אלא כל זמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה ומשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, מנצחים. חס ושלום, מורידים את העיניים מלמעלה, תולים דברים, תולים את זה בסיבות מקריות כמו עמלק, מפסידים. צריך לשעבד את הלב למעלה. צריך לדעת, אחים יקרים, אין עוד מלבדו. כי המלכות שלך היא, ולעולמי אתם לא מחוות. אנחנו בתקופה של והאלילים, קרות יקרתון, לתקן עולם מלכות שדי. כל הפרות הקדושות נשחטו כבר. כל הדברים שאנשים פעם האמינו בהם, אנשים כבר לא מאמינים היום בכלום. אנשים כבר לא מאמינים בכלום, תדעו לכם, כלום. אנשים איבדו אמונה לגמרי. יש מלא מלא אנשים שלא מצביעים בכלל, אומר, עזוב אותי, לא מאמין באף אחד. איבדו אמונה. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים. אנחנו צריכים להילחם על הבית. כל יהודי צריך לדעת, כמו שאמרתי, רבותיי, אני אומר את זה עוד פעם ועוד פעם, ואני אחזור. צריכים לדעת, אנחנו צריכים לקדש שם שמיים. קדש שם שמיים, כל פתק של ש"ס, כל פתק ועוד פתק, זה עוד קידוש השם. עוד קידוש השם, עוד קידוש השם. רק, אני אומר לכם, רק לשמוע את התוצאות של הבחירות, יגידו ש"ס. 15 מנדטים. אתם יודעים איזה קידוש השם זה? הם התעלפו.
יודקה, מה אתם רוצים? כי יד על כסייה. יבוא המשיח, 26 אולי צריך לעשות, שיהיה ככה כבר יודקה ובקה. יש למות. מי ידאג לעולם התורה? גנץ? מה הוא ידאג לה? הם מחפשים לגייס את החרדים. מה הם יעשו איתנו בצבא? אני לא יודע. איך נעשה שם שיעורים, דרשות, תפילות, מניינים, שטיבלך. תופס את המפקד, בואי נה, לא התפללת, אומר, שב, תניח תפילין. התפילין, עזוב אותי, הוא יברח הביתה. אם הם יהיו יהודים, מה זה דתיים בצבא, אמינו לי, מה הוא שם לי לכסף שנברח משם. אתם יודעים איך אנחנו נגיע? אמרתי את זה, כבר פעמים שורים. אני, אם הייתי יכול, הייתי קורא לך את כל הדתיים, מחר כולם בלשכת גיוס. גור, ויז'ניץ, חבד, אתם יודעים, מציפים להם שם. תופס את המפקד, בואי נה, תפילין, זה. לכו, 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 אל תבואו פה בחיים, לכו, קחו כסף גם, רק לכו. שבו בישיבות, קחו מיליונים, לכו. אתם יודעים איך נעשה להם שם? או, אישה, שייף, פרינצ'ס, אתם יודעים מה יהיה להם שם? אוי ואבוי, מה נעשה להם שם? מה? לא, לא כדאי לכם שאנחנו נבוא. אני אומר לכם, לא כדאי לכם שנבוא. נשים אותנו במקום שלנו, תאמינו, תנו לנו ללמוד תורה. תנו לנו ללמוד תורה. תעזבו אותנו בשקט, תעשו את מלאכתכם נאמנה. אני סתם, דעתי האישית, אני לא יודע אם זה מעניין מישהו, דעתי האישית, הלוואי שהיו עושים פה במדינה צבא כמו בארצות הברית. צבא של לוחמים, מי שלוחם מקבל כסף, כסף. אני סתם דעתי, כל חייל ששירת בצבא מגיע לו מהמדינה מענק גדול לקנות דירה. למה לא? הוא שירת בנשמה שלו, הוא שם את החיים שלו על... הכל הפוך, הכל הפוך, למה? למה? בא לך איזה עולה מברית המועצות מקבל הטבות, אוטו בלי מיסים, בית בלי מיסים, הכל בלי מיסים, למה? וזה שירת הצבא, זה לא עשה כלום? זה, למה? איפה השכל? אין שום היגיון בכלום. אין כלום, אני אומר לכם, הכל הפוך, הכל הזוי. חוקים של גוי, משפטים על ידעום, הללויה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אנחנו נמצאים במצב מעוות לחלוטין. וכל זה רק בגלל דבר אחד. לא יודעים לזכור את השם יתברך. שאנחנו נזכור את השם רבותיי, שאנשים יזכרו שיש בורא לעולם, תדעו לכם, העולם פה ייראה אחרת לגמרי. כל אחד יפחד לדבר על השני, לשון הרע, יש יראת שמיים. כל אחד יפחד לגזול ונגנוב מהשני. כל אחד יפחד לפגוע בשני. כל אחד יפחד לקלקל את השלום בית של השני. כמה אנשים היום ממליצים לנשים, תגידי על בעל, תגידי לך תתלוני על בעלך שהוא מרביץ לך, ולא מרביץ לי. לא משנה, תגידי שהוא מרביץ לך. אתם יודעים כמה כאלה? כמה נשים בעבודה משדלות נשים לבגוד בבעלים שלהם, להתגרש. איפה יש דברים כאלה? בתורה אוי ואפוי. אדם שלומד תורה מבין את ההלכות קצת. מה זה בן אדם שמפריד בין איש לאשתו? אוי לא, ואוי לנשמתו. כמה זהירות צריך. הרבה פעמים גם אנחנו נושאים להם. מלעצים צוות, אל תהיה את זה צוות. מה, אתה רב? אתה מבין משהו מהחיים שלך? שתוק. אתה לא יודע, תשתוק. האם חבר שלך מיילל, שמעת את הצד שלו, שמעת את אשתו מה היא אומרת? לפעמים אתה שומע אותו, אתה שומע את אשתו, אתה אומר, זה מתלונן, זה משוגע זה. תראה, מה היא אומרת? כן, לא, למה לא סיפרת גם את זה? כן, אתה... תשמע גם את הצד השני. זה צריכים לדעת, אחים יקרים, זה נורא והיום. אני אומר לכם, כשיש תורה, זה עולם אחר לגמרי. מפחידים את האנשים, יהיה פה מדינת הלכה, תצביעו לדתי, מה מדינת הלכה? ומה, והיום המדינה הלכה, בלי מדינת הלכה. המדינה הלכה. בידיים של מי אנחנו מונחים היום? של שונאי ישראל, שונאי ישראל, שונאי ישראל, אין לזה מילים אחרות. אדם שמסוגל להגיד, טיבי תישאר בממשלה, בלד, רעם, טל, גנם, שערו בממשלה, ומי שבאמת בא להילחם קצת, להראות, ואותו זורקים. אני לא יודע מה להגיד לכם. אני אומר לכם, אנחנו נמצאים במצב של חושך, זה לא חושך, זה הפעלה שאין כמוה. צריכים להתפלל לקדוש ברוך הוא. ותמלוך אתה השם לבדיך, מה שרואים בראש השנה. השיבה שופטנו כבראשונה, ויועצנו כבתחילה, ממילא מה התוצאה? ועשר ממנו יגון והנחה. זה היגון והנחה הכי קדוש בעולם. חושך של חשקת הדין הזה, הנוראה הזאת. להתפלל על מלכות השם. רבותיי, אני אומר לכם, בפורים, כל אחד צריך להתפלל על מלכות השם. ביום כיפור מתפללים על מלכות השם, בפורים גם כן צריך להתפלל על מלכות השם. ותמלוך עשה השם לבדיך. וידעו כולם כי המלכות שלך היא. וידעו. שכולם ידעו. כל העולם כולו יכיר במלכות השם. זה מה שאנחנו רוצים. שאלה ימלא פניהם קלון. כל אלה שבזו לקדוש ברוך הוא לתורתו ימלא פניהם קלון. יהיו פניהם כשולי הקדרה. כמו אותם אנשים שבזו לדוד המלך ואמרו שדוד חטא.
ואחרי זה שכששלמה המלך בא להיכנס לבית המקדש ושדבקו שערים זה בזה ולא נפתחו, ואמר להם שלמה המלך פיתחו שערים ויבואו שיעו שערים ראשיכם ונעשו פתחו עולם ויבואו מלך הכבוד, קפצו השערים לבלוע אותו. חשבו שאומר לשלמה המלך, מי זה מלך הכבוד? השם, השם! לא פתחו השערים. אתם יודעים מתי פתחו? רק שהוא אמר, זוכה לחסדי דוד הנאמנים נפתחו השערים, ואז נהפכו פניהם של שונאי ישראל, של שונאי דוד כשולי הקדרה. כמו השוליים של הקדרה פיח, ככה הפרצוף שלהם היה נראה. זה הולך להיות בקרוב, שאנשים מפרצוף שלהם יהיה כמו שולי הקדרה. כולנו יחד, רבותיי, נתפלל לקדוש ברוך הוא בפורים, בקשה הכי גדולה. תמלוך אתה השם לבדיך, וידעו כולם, כמלכות שלך היא, שכולם יכירו במלכות השם, שהילדים קרות יקרתון, שכל האמנים למיניהם, וכל הולכים בדרב של המן והחשברוש. חשברוש שיחק אותה בחור טוב, אל תתחשבו, מה אומרת, הוא היה גם אחברוש גדול, החשברוש, אחברוש זה היה. גם חתיכת אחברוש, לא קטן. אבל, סופו של דבר, רבותיי, כולם יראו את האמת. אנחנו נתפלל השם יתברך שבאמת יזכה אותנו. לראות במלכות השם, ללכת אחרי התורה, אחרי המצוות, לקיים את המצוות, לאהוב את התורה, לאהוב את תלמידי חכמים. נזכה כולנו בעזרת השם, שכולם נזכה לפורים שמח. בעזרת השם יתברך, כמו שהקדוש ברוך הוא עשה ניסים לאבותינו בימים בזמן הזה, כן יעשה עמנו ניסים נפלאות. נזכה לראות במשיח צדקנו, בביאת גואל צדק, במהרה בימינו, אמן ואמן.